שלום וברכה. פרשות השבוע, פרשיות השבוע למעשה הם אחרי מות שני בני אהרון, קדושים תהיו כקדוש אני. השבוע גם כן למעשה יהיה הילולתו של רבי מאיר בעל הנס ופסח שני. פסח שני זה זמן שנותנים אפשרות למי שלא הצליח להקריב קורבן בפסח ראשון, בגלל שהוא היה תמה או בגלל שהוא היה חולה. תמיד אנחנו קודם כל, כל שנה אומרים את זה, פסח שני זה סמל קטן לצ'אנס שנותנים לאדם תמיד, אם אתה לא מצליח פעם אחת, תצליח פעם שנייה. אבל בפרשה שכתוב, קדושים תהיו כקדוש אני, יש משהו מעניין. הקדוש ברוך הוא מבקש שנגיע לדרגה קדושה שלו, כי קדוש אני, אתה קדוש כי אתה קדוש מעל כולם, איך אנחנו יכולים להגיע לקדושה שלך? אבל התשובה היא פשוטה. ישנם שלושה שותפים באדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני כבר שותף איתכם, אני חלק ממכם, אני נמצא בתוככם. תצטרפו לקדושה שלי, תהיו חלק ממני, תהיו כמוני. הרי מיד אחרי קדושים תהיו, המצווה הראשונה שכתוב בתורה, איש אמו ואביו תיראו. את החלק הזה הקדוש ברוך הוא אומר, אסור לכם לפספס. החלק הזה הוא חלק חשוב ואינטגרלי ממכם למעשה. אביו אמו זה החלק החשוב ביותר שאנחנו צריכים בשביל להגיע לקדוש ברוך הוא. זה הבקשה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים להגיע לדרגת קדושה. מספיק כמו רשי, לא כמו הפירושים האחרים. אדם שהוא שומר שבת הוא כבר קדוש. אדם שקם בבוקר מניח תפילין הוא קדוש. זה הקדושה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. לא להיות פירושים כמו שהרמב"ן אומר. אבל בעזרת השם, אם אנחנו נבין את השותפות של הקדוש ברוך הוא בתוכנו, אנחנו באמת נוכל להגיע לדרגות קדושה גבוהות בהמשך לשותפות עם ההורים שלנו. שבת שלום ומבורך.